He sparked the imagination of millions. They followed him. אף פעם לא שיווקו ככה יוזמה פוליטית בישראל. זה נראה כמו טריילר ובעברית קדימון לסרט הוליוודי. הקריין אמריקני, המשחק אמין, יש רק בעיה אחת. אין סרט כזה. סרט הפרסומת הפנת האחרון הוא בעצם דרכו של חבר הכנסת בני אילון מהאיחוד הלאומי לשווק את היוזמה הישראלית שלו, תוכנית לביטול הרשות הפלסטינית ומתן אזרחות ירדנית לערביי יהודה ושומרון. סכום יוצא דופן של $80,000 הושקע בסרטון הזה כדי לשכנע את הציבור שרק דרכו של הימין תוביל להדברת הפנאטים. אז היוזמה אולי ישראלית, אבל השחקנים פלסטינים. זה לא כל כך מעניין אותי כמו שאני בא ממקום של אומנות. אני לא בא ממקום של לבקר מישהו נכון לעכשיו. 25 ניצבים השתתפו בסרטון הזה, ביניהם גם כאלה שנטלו חלק בסרט ביקור התזמורת. אלא שלטענתם אף אחד לא סיפר להם מה בדיוק קורה בסוף של הסרט שהם משתתפים בו. הבטיחו לי גם שהם מראים את הצד השני, מראים את האלימות שהצד השני מפעיל. וכנראה שזה לא מה שהיה. וכך עשרות פלסטינים שרצו קצת להתפרסם ולהתפרנס ימצאו את עצמם בקרוב משכנעים את הציבור הישראלי לתמוך בביטולה של הרשות הפלסטינית. ולגבי השאלה הפוליטית, אז כשרואים את מסע הפרסום הזה רק נותר לשאול, מי משני הצדדים בישראל? The Last Fanatic. חי בסרט. Coming soon to the Middle East.